עשיתי תגובה והיא לא עבדה לי, אז בואו נראה לכם כמה לבובה יש לי באמת. כאילו, הרבה אומרים שאין לי כל כך הרבה לבובו, ובחיים לא עשיתי סרטון לזה. אז מי שרואה, אז כאילו אני צריכה עכשיו כאילו, אני לא יודעת, זה, ותרשמו לערוץ מהר כי יש ערוץ שקוראים לו נועם, ונועם זה אח שלי, אז תרשמו לערוץ. יש לי פה את הלבובו הסקרט. רגע נראה. אני עושה שנייה. איפה כל הלבובו? הנה הוא. אנחנו המלאכי הלבובו. כמו שרואים, אז כאילו תקשיבו. כאילו יש לנו כל כך הרבה לבובוים. וואי. חסר לנו לבוב אחד שהוא נאבד לנו. יש לנו פעמיים כמה דברים אותו דבר. הסתכלו והצטרפה פה. תגידי שלום צ'וצ'וש. חוצ'וש. יאללה, החוצה. אז מי שלא ראה כבר, אתם מבינים את זה חמודי? כדאי לכם לקנות. אני רציתי פודל טויבי. זה מה שיצא לי. באמת. איפה כל הבובו? לא הבנתי. יש לנו גם תחלת. קיצר, בואו נראה לכם. אופה! אין לי כל הבובו, ויש לי עוד הרבה. יש לי עוד 47, אבל הם אצל בני דודים שלי. יש לי מיליונים. מישהו אז שעושה לבו, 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 לבו. יש לי יותר ממנה. יש לי כל האוסף שלה, רק יותר ממנה. ובאמת, תרשמו לערוץ מהר, שימו סאב, ויום אחד אני אעשה לכם סרטון. שמי שראה את הרבה נועם שמואל תודה בבקשה להירשם לערוץ, אני מתחננת אליכם. ואני אקריא לכם שמות, יש לנו עוד. נועם, בוא רגע! אז יש לנו פה את כתומי, באמת מוספתי אותו. יש לנו כזה אחד שמן רק, והוא נאבד לנו. ויש לכם מוצא בעלויות שלנו. יש לנו 40. אז זה כתומי, באמת ממש אהבתי אותו, חמודי. וזה טרול כזה, שזה נחשב גם לבובו. ואני קוראת לו שמעון. באמת, שמעון חמוד. יש פה את זה שזה חיקוי וזה סיקרט. יש לו מצלמות בעיניים.